איך קוראים לה? שרה משולם. אני הייתי במחנה ריכוז בגיל 14 עד גיל 15. גם היה לי מאוד קשה. עברתי את הגיהינום, הוריי נשלחו לתאי הגזים. כל הבני דודים וסבים, סבתות, דודים, דודות, הייתי באושוויץ, משם בגובן במקום עבודה, ובברגן ברזן, שם היה הכי גרוע, למרות שלא היו תאי גזים, אבל מתו אנשים כמו זבובים, מחוסר ניקיון, מחוסר, לא כל כך מניקה, מחוסר תזונה, ממחלות, טיפוס, גם אני קיבלתי טיפוס, שכבנו על הרצפה בברגן ברזן, שבכל זאת באושוויץ שמרו על הניקיון. מי שנשאר בחיים, מי שבתאי גזים, אז הלך. אז ברגן ברזן היה עוד יותר גרוע. אבל שם לא היו תאי גזים. זה היתרון. כמה שהייתי חלשה, תאי גזים לא היו. אי אפשר בכל מקום לשים. באושוויץ אנחנו קיבלנו סיר. סיר אמייל, אלה שהם לא יכלו להשתמש. שמו בזה, אנחנו שכבנו 13 בנות בדרגש. היו שלוש קומות בדרגש, למעלה, למטה. מי שהיה באמצע אי אפשר היה להתיישר, גם מי שלמטה. ואפילו אני לא זוכרת אם למעלה אפשר היה להתיישר. אז במקום כזה קטן, 39 בנות. כנראה קיבלנו איזושהי תרופה בתוך האוכל שלא היה לנו מגזור. לעולם לא דיברו על זה, אני לא מבינה למה. אני לא הייתי מסוגלת לאכול את זה, הייתי מהבית מפונקת. הייתה לנו עוזרת, מגישה אוכל על השולחן. ואז הבת דודה שלי אמרה, הגזיקה אותי. אמרה, תשמעי, אם את לא תאכלי, את תמותי. ייקחו אותך לתאי הגזים. אז אמרתי, אני למות יותר טוב מלאכול את זה. אז אמרה, את יודעת מה? תסגרי את העיניים, תסתמי את האוזניים ותבלעי. אז אני סתמתי את האוזניים, עצמתי את העיניים ואת האף, ובלעתי, בלעתי. היה, אני לא יודעת, מין תפל כזה, אין לי מושג מה היה. אחר כך קיבלנו חתיכת לחם, מרוח עם משהו, ריבה או משהו. זה סיפור. הייתי נשארת עם אושוויץ, עם הבת דודה. אחר כך את הבת דודה לקחו לעבודה קשה, ואני לא רציתי, יכולתי להצטרף אליה, אבל הייתה לי מין הרגשה. אמרתי לך, צירוף מקרים, לא רציתי ללכת. היה טרנספורט אחר. עבודות לא כל כך קשות, ראיתי שהם כולם חזקים ביותר, ואני לא רציתי ללכת שמה. אמרתי לה שיקחו אתכם לעבודות קשות. תבואי בכל זאת. לא. הלכתי למקום אחר, ושם עבודה הייתה סבירה, יחסית. עבדנו אומנם 12 שעות, בשעה וחצי הלוך וחזור, אבל בישיבה. זה הבדל גדול. אחרי שהתחילו אמריקאים ורוסים להתקדם, אני לא ראיתי את הבת דודה שלי, נפרדנו. זה היה אולי באוקטובר, וראיתי אותה בחזרה במרץ. איך שבאו האמריקאים והרוסים, נכנסו יותר בפנים, אז הכניסו את כולם יותר פנימה כל הזמן, גם אותנו, בגלל זה שלחו לברגן ברזן. ראיתי אותה אחרי חצי שנה, אז אני נתחמתי איך שהייתה נראית. רגליים עטופות בסמרטוט. מורעבת שזה לא מילה. עד שהיא הייתה הרבה יותר חזקה ממני, והיא נפטרה, איתי שכבנו על הרצפה, על ידי נפטרה. בגיל 16, אחרי השחרור, הייתי מאוד מאוד חלשה, וברגן ברזן שחררו. הייתי מאוד מאוד חלשה. אז אין לנו, לא שמו אותנו בבית חולים, אלא היו קסרטין. זה בחוץ לארץ, מחנה עבודה, אבל בבניין אחד. אז שמו אותנו בקסרטין, אבל מה יעשו איתנו, כן?
אז קודם כל לזרוק את כל הבגדים האלה שיש לנו. אז אחר כך הייתי כל כך חלשה שלקחו, גייסו נשים גרמניות והונגריות שהיו בצבא, וגם היו הרבה גברים הונגרים גם. כולם היו מגויסים. אז גייסו נשים, זרקו לי את כל הבגדים, היו פשפישים, פשפישים מתים, היום ונורא היה. אז היה סידוס שולחן כזה, על זה שבנית, והורידו, הייתי ערומה לגמרי, ואישה עם צינור גומי רחצה אותי. הלבישו אותנו, לא היו בגדים, אז מסו בקסרטין הרבה פיג'מות מהגברים של הגרמנים. נכנסתי בו פעמיים, ארבע פעמים, אבל זה לא משנה, לפחות נקי. לא היו מזרונים, לא היה שום דבר על הרצפה. אבל אחרי זמן מה, גייסו את ההונגרים ואת הגרמנים, כולם היו מגויסים, תמלו שקים עם קש. אז מילו שקים עם קש והעבירו אותנו על המזרון על שקי קש. קיבלנו אוכל, היה די הרבה אוכל הביאו לנו, ופתאום נכנסתי לדיכאון. כל מה שהחזקתי את עצמי משך שנה שלמה, נכנסתי לדיכאון, והיה שפע של אוכל, והביאו לי את האוכל, זרקתי. לא רוצה. הדבר הראשון שלא זרקתי זה הלחם, שמתי תחת הראש שלא יגנבו, וחייתי הלחם במים. איכשהו קצת התאוששתי מהדיכאון, לאט לאט, הייתי בדיכאון, אמרתי, מה יהיה לי איתי? אני חלשה, אז אני יצאתי, אף אחד מהמשפחה שלי איננו, מה יהיה איתי? אז איכשהו יצאתי מהדיכאון, הסתכלתי מהחלון, ראיתי אביב, ציפורים, מזמזמות. זה איכשהו לבד יצאתי מהדיכאון. מה, את לא יודעת שאת הילדים לוקחים לשוודיה? אף אחד לא סיפר לי. לקחו אותנו לשוודיה, קודם כל לגרמניה. היינו בעיר ליבק, ליבק בגרמניה. מליבק, העלו אותנו באונייה, ומהאונייה, ואז התחלתי יותר לאכול, והגענו מליבק למלמו, שוודיה. בשוודיה ישר שמו אותנו בקרנטינה. עוד פעם זרקו את כל הבגדים שלנו, לא היה, איזה בגדים היה לי? היה לי סמלה ומעיל של צבא. של חייל גרמני, זה מה שהיה לי כל בחורף. תאמין לי שהרצון גם עוזר. הרצון שלי מאוד עזר לי. רצון לחיות שאני לא רוצה למות כמו הבת דודה. רציתי לחיות. לא היה לנו מושג של זמן, לא היה לנו מושג. והייתי שמה, ובאה אחר כך שליחה בישראל. רצו מכל בית ספר אחד או שתיים לשלוח לישראל עם דרכון. אני הולכת לישראל. כל ה-40 מבתי ספר לקחו מפה שם, אבל אין יותר מדי. בסך הכל 40 בנות עלינו ארצה. והגענו לישראל. הגענו לחיפה. אח שלי בא לקחת אותי, עוד היה חי. הוא היה אחרי זה היה סטודנט. כן, הייתי מאושרת בעולם. למד בטכניון, סיפר לי ועובד ולומד, מפרנס את עצמו, וגר בסחירות אצל משפחה שגמר את הטכניון ושהיה מהנדס, התחתן, אוטו דרס אותו בן 31. זה היה, יש לו בן, אישו הייתה בחודש שלישי, אז זה היה מדובר לפני 65 שנים, כן? בעלי נפטר בינואר יש 7 שנים, אני גרה לבד. שתי בנות שלי, אחת בארצות הברית ואחת בשוויץ, עזבו את הארץ לדאבוני, אבל יש לי נכדה נהדרת בחיפה. אז זה טוב שיש לי מישהו. היא עוזרת לי, אני לא מנסה להקפיד עליה יותר מדי, אבל צריך תופסים למלא, הגרמנים נודניקים, אז היא עוזרת בכיוון זה, כן. יש לי שילומים מגרמניה. מבחינה כלכלית אין לי בעיות. גם אני עבדתי, פנסיה שלי, פנסיה של בעלי, אז זה בסדר.
אני משתדלת לא להרגיש. אני משתדלת לשלוט על עצמי. כמו ששלטתי בעצמי במחנה ריכוז, גם אני משתדלת לשלוט בעצמי. לא להרגיש בודדה. קשה מאוד. בלילה לישון לבד והכל בטח בודד. אין ברירה, אז חזקים. גם במחנה ריכוז השתדלתי. אז פה אני לא אשתדל. הרצון עוזר. גם ברצון אחרי שבת דודה נפטרה, רק לא למות. רק לא למות.